יופי, יש הקלטה. פשוט שיעור שעבר, אז בוקר טוב לכולם, שיעור מספר 3, השיעור הזה אנחנו הולכים להתעסק בספרייטים, אני תכף אסביר מה זה, שזה בעצם, אתם תראו, זה דמויות דו-ממדיות, אנחנו מתעסקים בתלת ממד, כן, באופן כללי במשחק שלנו, אבל הפעם אנחנו נדבר על דו-ממד, אספקטים דו-ממדיים בתוך המשחק, זה משהו שהוא חשוב לדעת אותו, ותכף תראו גם למה. אוקיי, יופי, אז ככה. קודם כל הגיעו אליי כל מיני תגובות במהלך השבוע, חלק מהילדים, מהתלמידים, אמרו שהיה להם מהר מדי, חלק אמרו שהיה להם לאט מדי, אז אני טיפה, כלומר, קצב הלימוד, קצב ההדרכה, אז אני טיפה יעט את הקצב, כדי ש... בכל זאת, מי שטיפה מהיר לו מדי, אז יהיה לו יותר קל. דבר שני, שיעור שעבר לא הייתה הקלטה, היה רק תקציר. אז הפעם דאגתי שההקלטה תתחיל, וככה שכל מי שרוצה יוכל לחזור על השיעור בלי שום בעיה. אוקיי, מה עוד? מה עוד, מה עוד, מה עוד? כן. אז אנחנו נתחיל. לדבר על עניינים דו-ממדיים. כמובן, לפני שמתחילים, תמיד אני חוזר קצת טיפה על מה שעשינו שיעור שעבר. שיעור שעבר דיברנו על, על הנושא של מודלים פשוטים, כן? כמו למשל, בוקס, שזה קובייה, כן? אם נריץ את זה רגע. או, יש לי פה איזה אפקט מיוחד מאחורי הקובייה שהזדנב לו. אני תכף יוריד אותו, רק רגע. נעלם. זהו. אוקיי. אז דיברנו על קובייה, ודיברנו על זה ש... דיברנו על זה שאפשר גם להוסיף כדור, כן? S is a sphere. מי ששואל איך אפשר לחזור לשיעורים, אז אני מזכיר באמת, זה חשוב, להזכיר ש... בתוך האתר שלנו, יש את כל הקייטנה, כל השיעורים של הקייטנה. רגע, נזיז את זה הצידה שלא יסתיר לי. כן. יש את כל השיעורים של הקייטנה, וכל שיעור שמסתיים אני מעלה את ההקלטה, כן, של השיעור ואת הסיכום שיעור, ואז אפשר פשוט לצפות בהקלטה. לוחצים פה על הצפייה בהקלטה, צפייה בהקלטה, והנה פה למשל שיעור מספר 3, גם פה תהיה לחצן צפייה בהקלטה כשנסיים את השיעור. אוקיי? אז הנה אני... נכון, אני גם שולח במייל, נכון, את הסיכומים. אז הנה הכתובת של האתר, למי שבמקרה אין לו אותו. וזהו. כן, 1 באפריל. אוקיי, נחזור לענייננו. הזמן מאוד קצר וצריכים להספיק את הנושא של הדו-מימד. אז רק רגע, אני רוצה... לשנות את הברייטנס של המסך, טיפה יותר גבוה. אוקיי, זהו. אז אמרנו שיש לנו קובייה, ויש לנו כדור, כן? S is a sphere. בואו נשים אותו במיקום קצת שונה, שלא יהיה מוסתר על ידי הקובייה, נניח... משהו כמו 2 מטרים הצידה. אני היום גם רוצה קצת לדבר איתכם על הנושא של צירי התנועה וצירי הסיבוב. זה משהו שהוא מאוד מאוד בסיסי, ואני רואה שאנחנו משתמשים בו, צריך טיפה לחזק את זה. אז הנה הגדרנו פה קובייה, והגדרנו פה ספירה, שזה כדור. הנה הם נמצאים אחד ליד השני. אחד ליד השני. אמרנו שאפשר לעטוף אותם בחומר. Material זה חומר באנגלית. יש כל מיני חומרים, רשימת חומרים לא שלחתי לכם, צריך לשלוח. למשל, pond, זה סוג של חלוק נחל. הנה הקובייה, עטופה בחלוק נחל. אותו דבר אפשר גם לתת חומר לספירה שלנו, נניח רוק, שזה סוג של סלע, כן? אז אלה דמויות בסיסיות, תלת-ממדיות, שדיברנו עליהן שיעור שעבר, וזה נחמד. בשיעור שעבר גם דיברנו קצת על הנושא של מכוניות, כן? אמרנו שאנחנו יכולים לשים, נניח, לעשות קובייה מאוד מאוד גדולה, לתת לה סייז, כן, של 50 על 1 על 50, כן, size, זה הופך את הקובייה למאוד מאוד גדולה,
כן? אפשר להגדיר אותה גם כסטטיק, אמרנו, שזה הופך אותה לסטטית, שאפשר לשים עליה חפצים, ואמרנו שאם יש לנו כבר קובייה נורא גדולה, והיא סטטית, שאפשר לשים עליה חפצים, אז בואו נשים עליה מכונית. אז הגדרנו אובייקט מסוג hatchback, שזה סוג של מכונית, vehicle, זה רכב באנגלית, ושמנו אותו קצת, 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 מעל גובה הקובייה שלנו. נניח 2 מטרים מעל, אוקיי? רגע, רגע, position. כן. אז זה שהגדרנו קובייה נורא נורא גדולה, וזה ששמנו עליה מכונית, בעצם כבר עשה לנו איזושהי התחלה של משחק מכוניות. בואו נראה את זה עובד. כן. זה בסדר. אתם לא רואים את זה, מפני ששכחתי לציין שגם המצלמה. צריכים לכוון את המצלמה שתעקוב אחרי משהו. אז אמרנו למצלמה, זה גם היה בשיעור שעבר, תעקבי אחרי C, כן? C, C זה המכונית שלנו. אוקיי? מאוד מאוד פשוט. והנה המצלמה עוקבת אחרי C, ואז אני יכול להניע עם Y את המכונית, ולנסוע עם W, A, D, הלחצנים הרגילים שאתם מכירים מהמשחקי מחשב במחשב. אוקיי? וזה ככה ממש בפשטות מה היה שיעור שעבר. כמובן ששיעור שעבר גם דיברנו על מוזיקה, ואני לא אחזור על זה, אמרנו שאפשר להשתמש במערכת האודיו, כן? לעשות איזשהו, לנגן איזושהי מוזיקה, כן? בוא נריץ. יש גם מוזיקה כמובן, והראיתי לכם, וזה באמת אני לא אחזור, איך אתם יכולים להוריד מוזיקה מהיוטיוב ומפריסאונד.אורג, ובטח יש גם עוד אין סוף אתרים שאפשר להוריד מהם מוזיקה ולשלב אותה בתוך התוכנה. אני מקווה שהתקציר היה מספיק ברור, כאמור לא הייתה הקלטה, אבל שוב, מי שיש לו בעיה, אתם יכולים לשלוח לי את השאלות, והנה אני שוב מגדיל את הפונט למקסימום, וזה האימייל האישי, הפרטי שלי. פשוט תשלחו לפה את השאלות אם יש כאלה. בואו נראה רגע מה קורה בצ'אט. כן. איך עושים רוורס? מלאכי שואל. כן, לוחצים על E, נדמה לי. אוקיי, אז הנה ה-E. ה-E. הסינמקס. הג'ימייל שלי. שלחו אליי שאלות אם יש לכם במהלך השבוע, ואני אשתדל לענות תוך יום בערך אני עונה. משתדל. אוקיי. זה ככה חזרה פחות או יותר על מה שהיה שיעור שעבר. שיעור שעבר. בסדר. אז עכשיו אנחנו רוצים לדבר על דו-מימד. תראו, המשחקים שלנו הם תלת-ממדיים, כן? ראיתם כל המודלים, הקובייה, הכדור, כל הדמויות התלת-ממדיות, אפילו המכוני, הכל. הכל זה בעצם אובייקטים, כן? שהם תלת-ממדיים, אבל מה לעשות? לפעמים אנחנו גם צריכים לשלב קצת דו-מימד. למה שנרצה לשלב תמונות דו-מימדיות במשחק? למה שנרצה דבר כזה? הסיבה היא שיש רק כמה סיבות. דבר ראשון, זה מאוד מאוד חסכוני ומאוד מאוד מהיר. אם אני שם ככה תמונות דו-ממדיות, זה יכול להוסיף לי, זה יכול להוסיף לי אווירה למשחק. זה לא גוזל ממני הרבה זמן מאבד, כך שהמשחק שלי לא יעט את הקצב יותר מדי. לפעמים בממשק המשתמש, אני רוצה להוסיף איזושהי תמונה להסבר, נניח כמה חיים נשארו לי, או כלי נשק מיוחדים, אני לא יודע מה. אם יש לכם נניח משחק שיש בו רובה עם כוונת, אז יש היגיון לעשות את הכוונת שתהיה תמונה דו-ממדית, אוקיי? ולפעמים אתם סתם רוצים להכין איזה כרטיס ברכה למישהו, לכתוב לו איזה, לעשות לו איזה סרטון או משהו, אז נורא, נורא קל לשים איזשהו טקסט, יום הולדת שמח או משהו כזה, שזה בעצם תמונה דו-ממדית. אז אני תכף אראה לכם את כל הדברים האלה. זה דבר אחד. דבר שני, הנושא של אפקטים מיוחדים, פיצוצים, אבק, ברקים, דברים כאלה, שתכף אני אראה לכם איך אנחנו עושים אותם,
זה למעשה גם כן אוסף של תמונות דו-ממדיות, שאנחנו מציגים אותם על המסך במהירות גבוהה, עם כל מיני חלקיקים כאלה, כאילו כל חלקיק זה איזושהי תמונה קטנה, ואנחנו בעצם יוצרים איזשהו אפקט. מפתחי המשחקים קוראים לזה נניח, לא נניח, קוראים לזה particle system, מערכת חלקיקים, כאשר כל חלקיק הוא איזושהי תמונה קטנה. תכף נראה לכם, זה מאוד מאוד פשוט. בכלל, השיעור היום הוא שיעור יותר פשוט מהשיעורים הקודמים, יותר קליל קצת. אוקיי. בסדר, אז בואו נדבר קצת על דמויות דו-ממדיות. רגע, לפני שמתחילים דו-ממדיות. תראו, אני רוצה להראות לכם משהו שאולי לא היה ברור לחלק מהחברים בשיעורים קודמים, וצריך בכל זאת להסביר אותו. תראו, בואו נגדיר רגע איזושהי קובייה. אוקיי? קובייה פשוטה, כן? נציג אותה על המסך. יש קובייה. יופי. עכשיו, מה שרציתי להסביר לכם, לפני שמתחילים את הדמויות הדו-ממדיות, זה לנושא, טיפה לדבר איתכם על הנושא של צירי התנועה. תראו, צירי התנועה, יש לנו שלושה צירי תנועה. ציר ה-X, זה הציר שזזים בו מימין לשמאל, כן? זה הציר האופקי, הציר האנכי, זה ציר Y, וציר Z, זה ציר העומק, שזזים בו קדימה ואחורה. אני יכול להציג את הצירים לדמויות מסוימות שבחרתי. למשל, פה הגדרתי קובייה, ואני יכול להגיד לקובייה, show axis, axis באנגלית זה ציר, איזה ציר? X, Y ו-Z. בחרתי להציג את כל הצירים. בואו נריץ את זה רגע. הנה הצירים, אוקיי? זה ציר ה-Y, כן? הציר האנכי, כמו שאמרנו. זה ציר ה-Z, הציר האופקי. סליחה, ציר X, התבלבלתי, ציר X, הציר האופקי, וציר Z לא רואים אותו, מפני שאנחנו פה בהיטל פנים, אבל אם אני אחבר את המצלמה רגע, ואבקש למצלמה שתעקוב אחרי הקובייה, camera, chase B, עכשיו יהיה לנו יותר קל לראות את הצירים. הנה הצירים, אתם רואים? אני מזיז את הקובייה עם האחבר, בגלל שיש מצלמה שעוקבת אחריה, עכשיו יותר קל לראות את זה, בואו נגדיל את זה קצת. הנה, ציר Y שלנו, ציר X שלנו, וציר Z שלנו, אוקיי? אלה שלושת הצירים. אני יכול להזיז את ה... לסובב את הקובייה, אם עכשיו אני מסובב את הקובייה, תגידו לי אתם, הנה חידה, שאלה. אני פותח פה את הצ'אט רגע, תענו לי אתם, רגע, כן. תענו לי אתם סביב איזה ציר אני מסובב את הקובייה עכשיו. סביב איזה ציר. תענו לי בצ'אט. סביב איזה ציר. יפה, חברים. אנחנו מסובבים אותה סביב ציר Y, אוקיי? סביב ציר Y. ואם הייתי מסובב אותה ככה, סביב איזה ציר זה עכשיו? סביב ציר, יפה מאוד, סביב ציר X, אוקיי? אז הבנתם את הרעיון. צירי התנועה הם צירים שאפשר גם לסובב סביבם וגם לזוז לאורכם, כן? אם הייתי פה נניח אומר לקובייה שלי, אני אבטל רגע את המצלמה שלא תעקוב אחרי הקובייה, ואני אבקש מהקובייה שלי לזוז שמאלה 4 מטרים ב-10 שניות. שמאלה זה הציר האופקי, נכון? אז אני מצפה שהקובייה תזוז לאורכו של ציר X. בואו נריץ את זה. הנה, אתם רואים? היא זזה שמאלה. אגב, זה לא שמאלה של המסך, זה שמאלה של הקובייה. אוקיי? היא זזה שמאלה. בואו נשנה את זה שיהיה יותר ברור, במקום קובייה נשים את סינבד. אתם רואים? סינבד זז לאורך ציר X, הוא זז שמאלה, שמאלה שלו. אוקיי. יפה. ואם הייתי אומר לסינבד לזוז למעלה, מן הסתם הוא היה זז, כמובן, על ציר Y, אוקיי? לאורכו של ציר Y.
בסדר? אותו דבר, אם הייתי אומר לסינבד, להסתובב שמאלה, כן? בצורה כזאת, שמאלה, אז בעצם, בואו נבקש ממנו להסתובב 360 מעלות, שמאלה, מן הסתם, זה יהיה הפעם סיבוב סביב ציר Y, אוקיי? סיבוב סביב ציר Y. חשוב להבין את הבסיס הזה, כי זה ילווה אותנו כל הזמן, כל הזמן, לאורך כל השיעורים. ואם הייתי אומר לסינבד, תסתובב קדימה, קדימה שלו, לא של המסך, אז עכשיו הוא מסתובב סביב ציר X, אוקיי? מעולה. אז ככה זה קצת לגבי הצירים, בסיס חשוב שנבין אותו. עוד דבר בסיסי, B שלנו, כן? שהוא סינבד, אני חוזר על זה כל פעם, B הוא אובייקט. אנחנו מתכנתים תכנות מונחה עצמים, כן? Object oriented, או יותר נכון, object first, במקרה שלנו. אז B הוא אובייקט, הוא ישות על המסך, והוא מסוג סינבד. זה מאוד חשוב להבין את העניין הזה. הרבה אובייקטים נשים על המסך, ויש להם סוגים שונים. בסדר. אז עכשיו אפשר, אחרי שדיברנו על הבסיס הזה, למחוק. למחוק ובאמת להתחיל את הנושא הדו-ממד שלנו. תראו, בעולם המתכנתי המשחקים, אנחנו קוראים לדמויות הדו-ממדיות בשם ספרייטים. ככה זה באנגלית. ספרייט. למה? לא יודע. אבל זה המונח המקצועי לדמויות דו-ממדיות. זה נקרא ספרייט. גם אין לזה כל כך מילה בעברית, אז נשאר עם המילה ספרייט. אז ספרייט זה דמות דו-ממדית. ותכף אני אראה לכם בדיוק, זה דבר נורא נורא נחמד ונורא נורא קל לעבוד איתו ולהוריד חומרים מהאינטרנט ולהתעסק עם זה במשחק שלנו. אז בואו ננסה לעבוד עם ספרייט. המערכת מגיעה עם כל מיני ספרייטים מוכנים מראש, וכרגיל, אתם יכולים להיכנס לאינטרנט ולהוריד ספרייטים משלכם, גם את זה אני אראה היום. אז ככה. בואו נגדיר ציפור. ציפור שהיא ספרייט, לא דמות תלת-ממדית, אלא דו-ממדית. אז B is a bird, זה אתם מכירים. אובייקט הוא מסוג כלשהו, אבל כדי שהמחשב לא יתבלבל, ולא יחשוב שזה איזה דמות תלת-ממדית, כן? אז אנחנו חייבים לציין את המילה ספרייט. עכשיו, B is a bird sprite, זאת אומרת, B הוא ציפור, אבל דו-ממדית, שקיימת במערכת. ואם אני מריץ את התוכנית הזאת, הנה מופיעה לי תמונה של ציפור. הפעם זה כבר לא מודל תלת-ממדי, זה תמונה של ציפור. אז הנה מופיעה לה הציפור שלי, שהיא דו-ממדית. עכשיו, אני רוצה להראות לכם מאחורי הקלעים איך נראית התמונה הזאת. ואני עכשיו נכנס למושג חדש שנקרא Sprite Sheet. שוב, איך לתרגם את זה לעברית אני לא כל כך יודע, אבל זו תמונה גדולה שמכילה המון המון תמונות קטנות. בואו נראה לכם איך זה נראה. אני הולך לאזור של ה-Assets, Open Assets Folder, שזה אומר לפתוח את תיקיית המשאבים שלי. ופה יש תיקייה שנקראת Sprites, לוחץ על התיקייה הזאת, ויש פה כל מיני תמונות. כל מיני תמונות, אוקיי? אז הנה אני בוחר את התמונה, רגע, את התמונה של ה-bird, של הציפור, ובואו נפתח אותה רגע עם איזה תוכנית, אני יודע, צייר או משהו כזה. בואו נראה. הנה. אתם יכולים לראות שבעצם הציפור שלי, שראיתי על המסך, זה לא בעצם רק תמונה אחת של ציפור, זה הרבה תמונות של ציפור. תמונות קטנות של ציפור שנמצאות בתוך תמונה אחת גדולה. הנה יש לנו פה תמונה אחת גדולה, כן? שמחולקת, שימו לב, ל-1, 2, 3, 4, 5, 5 עמודות, כן? ו-3 שורות. 1, 2, 3 שורות. 5 עמודות, 3 שורות, אוקיי? 1, 2, 3 שורות. שזה נותן לנו בעצם 15 תמונות קטנות בתוך התמונה הזאת, שכל תמונה קטנה עושה שינוי קטן באנימציה
של ה... של הספרייט לצורך העניין. אוקיי? אז אם אני חוזר רגע לתוכנית שלנו, B is a bird sprite, אם אני מריץ את זה, מופיע לי התמונה הראשונה. התמונה הראשונה, התמונה הקטנה הראשונה, באנגלית זה נקרא frame, מופיע לי התמונה הקטנה הראשונה בתוך התמונה הגדולה. בואו נסתכל רגע על התמונה הגדולה. הנה התמונה הקטנה הראשונה. היא זאת שמופיעה. זאת ברירת המחדל. ועכשיו מה שאני יכול לעשות, ותכף אתם תעשו בעצמכם, כן? אחרי שהצגתי את הספרייט שלי על המסך, כן? אני יכול לבקש ממנו לנגן את כל הפריימים, את כל התמונות הקטנות שנמצאות בתוך הספרייט שיט, בתוך הגיליון הגדול. אז פריים 0, זה התמונה הראשונה, עד פריים 14, רגע, סליחה, כן, ככה, מפריים 0 עד 14, מתמונה הראשונה עד התמונה האחרונה, מ-0 ל-14 זה 15 תמונות, למה 15? כי היו לי 5 עמודות ו-3 שורות, 5 כפול 3 זה 15, אז זה מ-0 ל-14, כן? אז תנגן לי את כל התמונות האלה, ובוא נגיד לו שינגן את זה בלולאה, זאת אומרת, כל הזמן, שיחזור על עצמו כל הזמן. אם אני מריץ את זה עכשיו, אתם רואים שהציפור שלי עכשיו היא בעצם מבצעת איזושהי אנימציה. היא עוברת על כל הפריימים אחד אחרי השני, ואנחנו רואים איזושהי אנימציה נחמדה. עכשיו תראו, אם אני מסתכל רגע בתמונה, אני רואה שהתמונה האחרונה, הפריים האחרון, הקטן, הוא ריק. הוא ריק. ולכן אין טעם שאני אנגן מ-0, שזה התמונה הראשונה, ועד 14, שזה התמונה האחרונה, אלא אני יכול לנגן רק עד 13. אז באמת אני הולך לאפליקציה ומשנה את המספר ל-13. מספיק לי עד 13. אוקיי? אז קחו לכם כמה דקות, תכתבו את התוכנית הזאת, תראו שאתם מצליחים, ותכתבו לי בצ'אט שאתם הצלחתם לבצע את התוכנית. ואם יש, יופי, ואם יש שאלות, אז אפשר לשאול בצ'אט. תן את זה עוד 2 דקות, למי שלא עשה תוך כדי ההסבר, ונמשיך הלאה. כמובן שאפשר גם לעשות אחר כך עם ההקלטה, לבצע את השיעור הזה שוב פעם, אין שום בעיה. אוקיי. בסדר, אז יופי. אז שמנו פה, אני ממשיך, שמנו פה ציפור ספרייט על המסך, הרצנו את הפריימים הקטנים שלה, והרצנו את זה בלולאה, אוקיי? נתנו לה לרוץ שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם, והיא מתעופפת לה, הכל בסדר. הדבר הבא שאני רוצה להראות לכם זה שאפשר להגיד לציפור או לכל ספרייט אחר שנשים על המסך שלא ירוץ בלולאה, אלא שירוץ למשך זמן מסוים, נניח 4-5 seconds. תרוץ במשך 5 שניות, אוקיי? אם אני אריץ את זה עכשיו, אז הציפור שלנו תרוץ בדיוק, לא, לא תרוץ, תנופף בכנפיה בדיוק 5 שניות ו... עצרה, אוקיי? גם זה משהו שאפשר לעשות עם הספרייטים,
דבר נוסף שאפשר לעשות עם הספרייטים, זה כמובן לא להריץ את כל הפריימים. אפשר להריץ רק חלק מהפריימים. במקום נניח 0 עד 13, שזה כל הפריימים, בוא נריץ רק עד 0 עד 5. רק את ההתחלה. ובוא נראה מה קורה. ראיתם? היא מנופפת רק חלקית בכנפיים שלה. אוקיי, מה עוד אפשר לעשות עם ספרייטים? נריץ את זה בלולה. נחזיר את זה עד הסוף. אפשר לבקש מהספרייט שיבצע את האנימציה שלו בקצב שונה מהמקורי. ברירת המחדל זה שהספרייט מריץ את כל הפריימים שלו בשנייה אחת. בשנייה אחת הוא מסיים את כל הפריימים שביקשנו ממנו לסיים, אז פה אפשר להגיד שהוא יעשה את זה בקצב אחר, נניח בחמש שניות. אוקיי? אם נריץ את זה, אתם רואים שעכשיו הוא הרבה יותר איטי, כי הוא לא מסיים מהלך שלם בשנייה אחת, אלא בחמש שניות. אז האנימציה הרבה יותר איטית. תכף אני אתן לכם גם כן לעשות את זה. אוקיי, אתם יודעים מה? בואו קחו לכם רגע... קחו לכם דקה, לא דקה, שתי דקות, ותשחקו פה עם הפריימים, כן? תריצו לא דווקא עד 13, אלא עד 5, 10, מה שאתם רוצים, ותשנו את הזמנים. במקום 1, 5 או 10, או אפילו חצי שנייה. חצי שנייה זה פי 2 יותר מהר, כן? אם אני מריץ את זה בחצי שנייה, אתם רואים, הציפור רצה, לא רצה, עפה הרבה הרבה יותר מהר. ואם אני יריץ אותה בעשירית שנייה, היא בכלל תטוס. אוקיי? רואים? הרבה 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 יותר מהר. אז אפשר לשלוט בקצב, אפשר לשלוט בקצב של האנימציה. קחו לכם שתי דקות, תכתבו לי שסיימתם את ההתנסות עם השינוי של הקצב ושינוי של הפריימים. יופי, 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 אתם עושים תוך כדי, זה מגניב. יפה מאוד. עוד דקה נמשיך. אוקיי, חבר'ה, הנה, למשל, נוגה אומרת שלא מצליח לה, וזה בדיוק מזכיר לי, תסתכלו רגע בבקשה על על המספר של הגרסה שיש לכם למעלה, בכותרת, ותכתבו לי בצ'אט איזה מספר יש לכם, אני מקווה שיש לכם את 1.3.7. תגידו לי איזה מספר יש לכם, 1.3.6 אני רואה, וכן, חבר'ה, תכתבו, 1, 3, 6, אוקיי, אז תראו, אוקיי, לנוגה יש 1, 3, 7, וגם למלאכי, אוקיי, לרובכם יש 1, 3, 6, אז תראו, לשיעור הבא, תדאגו להתקין את הגרסה האחרונה, בסדר? הגרסה האחרונה היא 1, 3, 7, למה זה כל כך חשוב? למה זה כל כך חשוב? מפני שאני חיברתי לתוך התוכנה, גם איזושהי כיתה וירטואלית, אוקיי? אז עכשיו למשל לנוגה יש לה בעיה, כן, איך משדרגים? רגע, בואו אני אראה לכם, הולכים לאתר, יש פה באתר תפריט שנקרא הורדות, אוקיי? לוחצים על הורדות, ומופיע פה אפשרות להוריד, לחץ כאן להורדת סביבת הפיתוח, תמיד זה הגרסה האחרונה, אז פשוט פעם בשבוע, תיכנסו, תורידו את ההתקנה הזאת ותריצו אותה, זה כבר אוטומטית ישדרג לכם לגרסה האחרונה. עכשיו אני חוזר למה זה כל כך חשוב. בגלל שחיברתי פה, זה לא ימחק לכם את מה שכתבתם,
זה רק יחליף את הגרסה לגרסה יותר חדשה. התוכניות שלכם ישמרו לכם. כן, אוקיי. אז הנה, למה זה כל כך חשוב? אני רוצה להדגים לכם את זה, ושיעור הבא כבר תבואו כולכם עם 1-3-7. תראו, למי שיש לו את הגרסה האחרונה, אפשר ללחוץ פה. יש פה כזה לחצן בצד שמאל, שנראה כמו כיתה, כמו מורה שמלמד על כיתה, מלמד בכיתה. אם אני לוחץ עליו, כן, אני יכול לרשום פה את השם שלי בניקניים, יש פה למטה, ניקניים, כן? ואני אכתוב פה עדי מדריך. רק את הניקניים, את הקלאסרום ניים אל תשנו, רק את הניקניים למטה, ואני עושה קונקט. ברגע שעשיתי קונקט, הלחצן פה למטה, אתם רואים כזה כמו מישהו שמצביע בכחול? הוא נהיה דולק, זאת אומרת, אני מחובר לכיתה. אז אני עכשיו אראה לכם למה זה יעזור לכם בשיעור הבא. נוגה, את יכולה להתחבר עכשיו? יש, למי שיש גרסה אחרונה, יכול להתחבר. אז תתחברי רגע, נוגה, אני אדגים לכולם איך אני עוזר לך עם הכיתה, באמצעות הכיתה הווירטואלית. אוקיי, תנסי לפחות להתחבר. אם לא, אז לא משנה, נעשה את זה שיעור הבא. כן. כל מי שרושם שהוא התחבר, אבל הוא לא עם הגרסה האחרונה, אז זה לא באמת התחבר לו. הנה, אני רואה פה עכשיו שיש פה כבר כתוב לי two members, שני אנשים מחוברים לכיתה. אני לוחץ על הלחצן הזה. רגע, סליחה. לא. אוקיי, ואז נניח שאני מחובר לפה, כן? אני יכול, אם אני נניח נוגה, אני יכול ללחוץ פה על הלחצן הזה, של כאילו איש, הילד ששואל שאלה, ולכתוב פה איזושהי שאלה. נניח, לדוגמה, לא עובד לי. רגע, נרשום פה. לא עובד לי. ואז אני לוחץ על אוקיי. ואז אתם רואים שמופיע פה איזשהו לחצן עם סימן שאלה כתום, שבעצם אומר לי ולכולכם, כל מי שמחובר לכיתה, שיש איזושהי שאלה חדשה שאחד התלמידים שאל. ואז אני לוחץ פה על הדבר הזה, ואני רואה את השאלה, שזה עדי שאל, לא עובד לי, והנה התוכנית, המסך של עדי, מופיע לי פה. זה הדרך שלי להסתכל על השאלות שלכם. אז הנה, עכשיו אני רואה למשל, שיש פה שתי הודעות. לוחץ, ואני רואה שיותם, כן? שלח גם כן. את אותו דבר, עשית ניסוי. אבל אם נוגה עכשיו תשלח לי את השאלה, אם תצליחי להתחבר, אז אני אוכל לראות את הבעיה שיש לך ולפתור לך אותה בזמן אמת. אוקיי, חברים? אני מקווה שזה היה מובן, אם לא נדבר על זה שיעור הבא, איך עובדים עם הכיתה הווירטואלית כדי לשאול שאלות. בסדר. ואם זה לא, בכל זאת לא מצליח לכם, ולא הצלחתם לחבר לכיתה הווירטואלית מאיזושהי סיבה, כן? את השם שלך, נוגה, את השם שלך. אז פשוט תשלחו לי הודעה באימייל, ואז אני אענה לכם, אבל אחרי השיעור. אוקיי, אז זאת הדרך שלנו לתקשר בזמן השיעור. מי שלא עובד לו, כנראה שהגרסה שלו היא לא גרסה 1-3-7. ויש עוד סיבות שזה אולי לא יעבוד, אם התקשורת לא מסתדרת, זה יכול להיות גם כן מחשבים של ההורים מהעבודה, יש פרוקסי ועניינים כאלה, גם זה. אוקיי, אז עשינו הפסקה לדבר על כיתה וירטואלית, יש פה כבר 3 הודעות, ולא יודע מי זה, UOV, אולי נוגה, לא יודע. אוקיי, בסדר, חבר'ה. אז אני אסתכל על השאלות שלכם אחר כך. תתנסי בזה נוגה, ואני אחזור אליך אחר כך, אני לא רוצה לעצור את השיעור יותר מדי זמן. אני מקווה שהבנתם את העניין של הכיתה הווירטואלית. נדבר על זה גם שיעור הבא. הלאה. נחזור לענייננו. כן, אז יופי. אז זה הדרך שלנו לנגן את האנימציה, הכל בסדר. עכשיו, מה עוד אני רוצה להראות לנו?
קודם כל, אני רוצה להראות לכם איך אתם מזיזים. איך אתם מזיזים? בואו נרגע נעשה את זה שנייה ברירת מחדל, נחזור לברירת המחדל שלנו. ברירת המחדל, אגב, שהוא מנגן את הפריימים בשנייה אחת, זה ברירת המחדל. בלולאה, בסדר. ועכשיו תראו, ספרייט, בדיוק כמו מודל תלת-ממדי, אפשר להזיז אותו. מוב, נניח, שמאלה, 4 מטרים ב-10 שניות. בואו נריץ את זה. לא. בואו נריץ גם את זה, וגם עוד פקודה, זוז ימינה. כן? אז זזנו שמאלה 4 מטרים ב-10 שניות, וזזנו ימינה 4 מטרים ב-10 שניות. בואו נריץ את זה. הנה הספרייט שלנו, הוא גם, הציפור גם מנופפת בכנפיה, וגם זזה שמאלה, שוב זה שמאלה כאילו שלה, ואחר כך זזה ימינה. כל זה היה ב-10 שניות. אוקיי, בסדר. אז כאמור, אפשר להזיז ספרייטים לכל הכיוונים. כן, גם שמאלה, גם ימינה, וגם האמת, אפשר להזיז את הספרייטים. טוב, תכף אני אראה לכם. כמובן, למעלה ולמטה, כן? בואו נעשה את זה 2 מטרים למעלה, ושני מטרים למטה, ונעשה את זה יותר מהר בחמש שניות. כן, 5 שניות. והציפור עכשיו עפה למעלה, ותכף שהיא תסיים את תעוף למטה. יפה. בסדר גמור. אז זה הנושא של תזוזה. זה בדיוק בדיוק אותו סינטקס, אותו תחביר שאנחנו מזיזים דמויות שהן תלת-ממדיות, אנחנו יכולים להזיז גם את הספרייטים הדו-ממדיים שלנו. אוקיי, מה עוד אפשר לעשות עם ספרייטים? מה עוד אפשר לעשות עם ספרייטים? זוכרים שאמרתי לכם שיש נניח משחקים, כמו משחקי יריות, FPS, נקרא First Person Shooter, משחקים שיש בהם איזשהו חללית עם כוונת, או רובה עם כוונת וכאלה, אז בואו אני אראה לכם דוגמה איך אנחנו יכולים, להשתמש בספרייט של כוונת במשחק של חלליות. אוקיי, ואז אתם גם תנסו את זה בעצמכם. אוקיי. אז ככה, דבר ראשון, אני רוצה לשים חללית תלת-ממדית על המסך. בואו נקרא לזה Ship is a Gemini. Gemini זה איזושהי סוג של מודל תלת-ממדי שנמצא במערכת, מגיע עם המערכת, לצורכי לימוד. אם אני מריץ את זה, הנה, מופיעה לה חללית על המסך. עד כאן, הכל נחמד. הדבר הבא שאני רוצה לעשות, אני רוצה לשים איזושהי כוונת לחללית, אז אני אומר ככה. S is a sight, sight או sight, זה כוונת באנגלית, sprite, כמובן, אוקיי? אז הנה, כוונת. אז יש לי גם דמות תת-ממדית, ויש לי גם כוונת דו-ממדית, ספרייט. בואו נריץ את זה. קשה קצת לראות, קשה לראות, אבל יש פה גם כוונת שנמצאת על המסך. אוקיי? כדי לראות את הכוונת יותר בקלות, אני אשנה את הרקע של המסך. יש לנו שיעור שלם שמדבר רק על רקעים, אבל רק עכשיו אני, לצורך ההבהרה, אני אשים רקע של נניח לגונה, כן? ונריץ את זה. והנה עכשיו רואים את הכוונת בצורה יותר ברורה, מפני שהחלפתי את הרקע של המסך לרקע כחול כזה, תכלת. אז יש פה גם חללית וגם כוונת, אוקיי? עכשיו, בגלל שכבר שמתי את הרקע, אז אני רק אסביר על זה במילה אחת. גם רקע, אגב, זה תמונה שהיא דו-ממדית. תכף אני אראה לכם איך זה נראה. סקייבוקס, אני מדבר על זה בשיעור הבא, אני חושב. סקייבוקס זה קופסה שהיא ענקית, תלת-ממדית, גדולה כגודל האין-סוף. אני יכול להציג אותה ולהדביק לה איזושהי תמונה. במקרה הזה, תמונה של לגונה. ואז מופיע לי הרקע
הרקע של הלגונה על הגבי המסך. נדבר על זה בהרחבה בשיעור הבא. בינתיים רק תשימו את זה כשיהיה לכם רקע נחמד. אז הגדרנו את החללית והגדרנו את הספרייט של הכוונת. עכשיו תראו, הדבר הנחמד עם דמויות שהן דו-ממדיות, שאני יכול לחבר אותם לדמויות התלת-ממדיות שלי. איך אני מחבר דמות, ספרייט, דו-ממדי לאובייקט תלת-ממדי? למשל, איך אני מחבר את הכוונת שלי לחללית שלי? פשוט, s.attach זה הדביק, לחבר. attach to, לחבר למי? לשיפ, אוקיי? עכשיו בעצם חיברתי את הספרייט הדו-ממדי שלי של הכוונת, זהירות שצירה, אוקיי? לחללית התלת-ממדית שלי. אם אני אריץ את זה עכשיו... עכשיו לא רואים הרבה הבדל, אבל הספרייט הדו-ממדי מחובר. ותכף תראו למה זה כל כך חשוב. אני אגב יכול גם לשנות את המיקום של הכוונת כשאני מחבר אותה לחללית. אני יכול לשים אותה נניח קצת יותר למעלה. אוקיי? אז ציר X אני לא משנה אותו בכלל. נניח מטר אחד. מטר אחד למעלה, וציר Z אני אשים אותו נניח 3 מטרים קדימה. זאת אומרת, מה אמרתי פה בעצם לכוונת שלי? תהיי מחוברת לחללית, אבל מטר אחד יותר גבוה מהחללית, ו3 מטרים מלפני החללית. זה גם הגיוני. כוונת היא טיפה יותר גבוהה, ברוב המקרים, והיא יותר רחוקה מאיתנו, אוקיי? בואו נריץ את זה רגע. עכשיו אפשר לראות שהכוונת שינתה את המיקום שלה, אוקיי? היא נמצאת לפני החללית וקצת יותר גבוה. עכשיו תראו, זה שחיברנו את הספרייט של הכוונת לספרייט של החללית, כן? מאפשר לנו עכשיו בעצם משהו נורא נורא נחמד. אם אני למשל יסובב את החללית, שיפ, זוכרים? טרן, נניח 360 ב-10 שניות, בואו תראו מה יקרה עכשיו. יקרה דבר מעניין. החללית מסתובבת, והכוונת, בגלל שהיא מחוברת אליה, היא מסתובבת יחד איתה. אוקיי? אז זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב בפיתוח של משחקי FPS, First Person Shooter. אני אדבר על זה בהמשך. בינתיים בואו תנסו לכתוב את התוכנית הזאת, להגדיר איזשהו מודל תלת-ממדי. אגב, זה לא חייב להיות הג'מיני החללית, זה יכול להיות כל מודל שתרצו. תחברו לו כוונת או ציפור או כל דמות דו-ממדית אחרת שאתם רוצים. ותסובבו את המודל התלת-ממדי שלכם, ותראו שבעצם זה שהספרייט מחובר גורם לספרייט להסתובב ביחד עם המודל התלת-ממדי. דיברתי יותר מדי, אז קדימה, בואו תכתבו את התוכנית. מי שמתקשה, או שישלח לי שאלה בכיתה הווירטואלית, או ש... אחר כך בסוף השיעור ישלח לי שאלה באימייל ואני אנסה לענות על כמה שיותר מהר על הבעיות. קדימה, קחו לכם איזה כמה דקות ותנסו לחבר ספרייט דו-ממדי למודל תלת-ממדי. בינתיים אני עונה לשאלות בצ'אט. כן, אז אביחי שואל אם יש מטוס. מטוס תלת-ממדי או דו-ממדי? מטוס דו-ממדי, אני חושב שלא. שאני באמצע שאני מותק. מטוס דו-ממדי, אני חושב שאין, אבל מה שאני אראה לכם ממש בעוד 2 דקות,
זה איך אתם מורידים מה... איך אתם מורידים מה... מבחוץ, מהאינטרנט, ספרייטים, כמה שאתם רוצים, זה קלי קלות. אז בואו קחו לכם שתי דקות לנסות לכתוב את התוכנית הזאת, אם לא תעשו אותה אחר כך, בזמנכם החופשי, עם ההקלטה של השיעור. והפעם יש הקלטה. כן, שואלים אותי בצ'אט לגבי רשימה של ספרייטים. אוקיי, שאלה טובה. תראו, יש לכם בתפריט ה-assets, כן, למעלה פה, insert, 2D sprite, מופיעים לכם רשימה של כל הספרייטים, כל הספרייטים, שיש כרגע בתוכנה, אוקיי? אז תכף אני אנסה להראות לכם איך משתמשים בזה. מי שהצליח לו, שירשום לי שהוא סיים. אני לא אתן לזה הרבה זמן, כי הזמן שלנו כבר הולך להסתיים. חשוב לי מאוד שתראו איך אתם מורידים מהאינטרנט דמויות... מה שאתם רוצים, כל דמות. דו-ממדיות. אוקיי, בסדר, יופי. חלקכם סיימתם? מצוין. אז בואו, אני מוחק את הכל. לא, אני לא אמחוק, אולי מישהו עוד רוצה להעתיק. אוקיי, תראו. אם אתם הולכים... בואו נתחיל בפשוט. בואו נפתח אפליקציית צייר. Paint. יש את זה לכל אחד מכם בזה שלו, בווינדוס שלו, לוחץ על Paint, כן? לא משנה אפילו מה הגודל של התמונה, אני רואה שיש לי פה גודל שהוא זכר, גודל של 512 על 512, כתוב פה למטה את הגודל. זה לא כל כך משנה כרגע, זה משנה להמשך, ואני יכול לצייר לי פה איזשהו ציור. אני צייר מאוד מאוד גרוע, אבל אני אנסה, כן? ניקח צבע אדום, נשים פה איזשהו עיגול, כן? ונשים פה עוד עיגול, כן? עוד עיגול, ועכשיו אני אצייר פה איזשהו ציור חופשי של קו, רציתי לצייר משהו אחר. לא משנה, לא יצא. יצא איזשהו סמיילי כזה, אני צייר מאוד מאוד לא מי יודע מה, אבל מה שמשנה זה, אתה יודע, אני גם אוסיף טקסט, נניח אני ארשום פה בעברית, כן? שלום עולם. הנה, אז ציירתי פה איזשהו תמונה דו-ממדית. הנה, יפה. עכשיו אני את התמונה הזאת, אני שומר אותה, file, save as, PNG, אפשר גם JPEG, אבל אני אעשה PNG, אני אוהב PNG. אני אשמור אותה, לא משנה איפה, אני יכול לשמור אותה נניח על הדסקטופ שלי, על שולחן העבודה. אני אקרא לה, סתם דוגמה, אני אקרא לה, באנגלית, כן? סמיילי. סמיילי אחד, אוקיי? סייב. עכשיו על שולחן העבודה שלי יש את התמונה המדהימה שעשיתי עכשיו. אני נכנס לאפליקציה, עכשיו אני באמת מוחק את הכל. אני נכנס לאפליקציה, ואני הולך למשאבים, assets, import sprite, תייבא לי sprite, תייבא תמונה כלשהי. אני בוחר את הספרייט משולחן העבודה, מהדסקטופ, כן? בואו נראה איך נקרא הספרייט, קראתי לו סמיילי אחד, נכון? הנה מצאתי אותו, סמיילי אחד, לוחץ על אופן, יפה. בחרתי את התמונה, ויש פה שם ברירת מחדל, סמיילי אחד. נניח שבסדר לי עם הסמיילי אחד הזה, ולמטה יש לי כמה עמודות וכמה שורות. ברירת המחדל היא אחד ואחד, נכון? אין לי פה חלוקה לפריימים כמו שדיברנו בהתחלה, זה ספרייט שמורכב רק מתמונה אחת. אז אני משאיר את זה אחד ואחד. ואז אני עושה טסט. ואני רואה את הספרייט שלי על המסך, אני אומר, אוקיי, עובד, הכל בסדר, ואז אני לוחץ import, והוא אומר לי שהספרייט בשם סמיילי אחד, הבאתי אותו בהצלחה. לוחץ אוקיי, ועכשיו תראו את הדבר היפה.
אני יכול להגיד לעצמי, סתם, S is a smiley 1, sprite כמובן, כן? ואם אני מריץ את התוכנית, רגע, לא נריץ, נזיז אותו. Move left 4 בשתי שניות. ונניח move up 2 בשתי שניות. כן? אז ביקשתי לעבוד עם הסמיילי החדש שלי, ביקשתי להזיז אותו שמאלה ואחר כך למעלה. בואו נריץ את זה. והנה, הספרייט החדש שלי, שיצרתי אותו רגע יחד איתכם, הכנסתי אותו לתוך המערכת, נתתי לו שם, ומאותו רגע אני יכול להשתמש בו במשחק שלי, כרגיל, ממש כרגיל, כאילו זה ציפור, כאילו זה כל דבר אחר. אוקיי? ועכשיו, אתם תעשו את זה בזמנכם החופשי, תציירו מה שאתם רוצים, תכניסו לאנימציות שלכם, ואני רוצה להראות לכם איך אתם מחפשים כאלה בגוגל. אז בואו נראה, זה מאוד פשוט. נכנסים לגוגל, פותחים טאב חדש, רושמים נניח sprite sheet. sprite sheet זה גיליון כזה של ספרייטים. לוחצים enter ועל images, ואתם רואים שיש לכם פה אפשרות למצוא הרבה מאוד ספרייטים כאלה נחמדים. אוקיי? אפשר להסתכל עליהם, להוריד אותם, לזכור כמה עמודות, כמה שורות יש להם. עכשיו תראו, אני כבר הורדתי תמונה אחת, שמתי אותה לדסקטופ שלי, נתתי תמונה יפה. אני אראה לכם את התמונה, איך היא נראית, רגע. בואו נראה, רגע, איפה התמונה הזאת? נעשה ווינדי. כן, תראו. הורדתי פה תמונה של איזשהו הירו, גיבור. נפתח אותה. הנה. מצאתי תמונה של איזשהו גיבור, שנראה שהוא כאילו הולך. בואו נראה כמה עמודות יש לו. 1, 2, 3, 4, 5, 6 עמודות. 1, 2, 3, 4, 6 שורות. 6 עמודות על 6 שורות, זה נותן לנו 24 פריימים, 24 תמונות קטנות כאלה. אז בואו שוב פעם, אני ייבא למערכת את ההירו, את הגיבור שלי, כן? שוב פעם, הולך לאסטס, משאבים, אימפורט, ספרייט, בוחר פה את התמונה של הגיבור, הוא נמצא גם כן על הדסטופ, השולחן העבודה, הוא נקרא הירו 1. הנה, מצאתי אותו, אופן, ואתם זוכרים שהיו לו 6 עמודות, אני משנה פה בעמודה של העמודות, 6 עמודות, והיו לו 4 שורות. אוקיי? 6 עמודות, 4 שורות. עכשיו אני רוצה לבדוק את זה, לוחץ על טסט, השם ברירת המחדל הוא הירו 1, בסדר גמור, לוחץ על טסט, אופה, הוא לא נותן לי מפני שההירו הזה כבר קיים, כנראה שכבר עשיתי איתו ניסיונות, אז לכן הוא לא נותן לי. אז שוב, הטריק הידוע, אני הולך לקובץ הזה, בשולחן העבודה, שנקרא הירו 1, אני אשנה אותו סתם להירו 2. כדי שהוא לא יתנגש עם הקובץ הקיים. שוב פעם, נכנס לאפליקציה, import sprite, בוחר את הירו 2, משולחן העבודה. הנה, הירו 2, open. השם הקעת הוא הירו 2, זה השם ברירת המחדל. 6 עמודות אני שם לו פה, עם 4 שורות, זה החלוקה. נעשה בדיקה, לחיצה על טסט, והנה, מופיע הספרייט של הגיבור שלי, אוקיי? ההירו 2 שלי. אני מרוצה מהתוצאה, אני לוחץ על אימפורט, והוא אומר לי שהוא ייבא אותו בהצלחה, ועכשיו אני פשוט מבקש לעבוד איתו. S is a hero 2, כן? ואני יכול... אני אשאיר את זה ככה. בוא נריץ. הנה ההירו 2 שלי זז שמאלה ואז למעלה. ואני כמובן יכול לנגן, מפני שיש לו הרבה פריימים, אני יכול לנגן מפריים 0 עד לפריים
6 כפול 4 זה 24, אז עד 23, בלולאה. אני רוצה שהוא כל הזמן יבצע את האנימציה של ההליכה. בוא נריץ את זה. הנה, הגיבור שלי גם זז וגם הולך. אוקיי, אז סוף פעם יצא שדיברתי הרבה מאוד. בואו תתנסו. מה תתנסו בעצם? זה ייקח לכם הרבה זמן. גם להוריד תמונה, גם להוריד תמונה מהאינטרנט, למצוא את החלוקה שלה. זה ייקח לכם קצת זמן. אז מה שאפשר לעשות כרגע, אתם תנסו להוריד את התמונות, או לבנות בעצמכם תמונות, כן? עם הצייר או כל תוכנה אחרת שתמצאו שבונה תמונות כאלה, תנסו לייבא אותה לאפליקציה ולעבוד איתה. אבל תעשו את זה אחר כך, אחרי שנסיים את השיעור. כרגע מה שאני רוצה שנעשה ביחד, זה להראות לכם איך אני מכניס אחת מהדמויות הקיימות במערכת. חוק את הכל. כאמור, אני הולך פה ל-assets, משאבים, insert, להכניס, 2D sprite, ואני בוחר אחד מהספרייטים שנמצאים פה. למשל, מה יש פה מעניין? נניח dance man, בחור רוקד, או running woman, אישה רצה. לוחץ, והוא כבר אוטומטי הכניס לי את הספרייט הזה למסך. אני מריץ, ואני רואה פה את הדמות של האישה שרצה. אוקיי? מה שאני לא יודע זה כמה עמודות וכמה שורות יש לה, כך שאם אני עושה פה פליי לאנימציה שלה, אני לא יודע מאפס עד כמה להריץ, אני גם לא זוכר. אז מה שאפשר לעשות, ללכת לתיקיית המשאבים איפה שנמצאים הספרייטים, assets, open assets folder, ואז בוחר בספרייטס, מחפש את האישה הרצה, איפה היא, הנה היא פה, פותח אותה ואני סופר, 4 עמודות על 4 שורות. מצוין. אז אני יודע שזה 16. 16 זה מ-0 עד 15. אז אני רץ על פריים עם 0 עד 15. אפשר לכתוב את מילת המפתח frames, או frame, לא משנה, בלולאה. והנה האישה הרצה, הדמות הדו-ממדית, רצה לנו. אוקיי, תראו. אז ככה. יפה. למעשה, השעה שלנו כבר הסתיימה, אבל אני לא סיימתי לדבר על כל מה שרציתי. רציתי גם לדבר איתכם על אפקטים מיוחדים, שזה גם כן, כמו שאמרתי, סוג של דמויות דו-ממדיות. אני אדבר על זה בשיעור הבא, כן? אבל רק כדי להכין אתכם לעניין, אני רוצה להראות לכם איך אנחנו מפעילים את מערכת האפקטים. מערכת האפקטים. אז מערכת האפקטים נקראת באנגלית effects, אוקיי? ואז נקודה. ואז אני יכול לבחור אחד מהאפקטים הזמינים לי במערכת. נניח explosion. Explosion. Explosion זה פיצוץ. ואז אני יכול להגיד לו, תציג את הפיצוץ. אוקיי? ואז אם אני אריץ את זה, יופיע לי הפיצוץ למשך שנייה אחת, וככה אנחנו מפעילים את האפקטים. שוב, אני אדבר את זה יותר בהרחבה בשיעור הבא, אבל שתדעו שיש לכם מערכת של אפקטים עם כל מיני אפקטים, נניח explosion, נניח flash, זה שוק של הבזק, כן, זה גם. יש, נדמה לי, debris, שזה אבק, סוג של, אוקיי? יש עוד. אנחנו יכולים להשתמש באפקטים האלה
בזמן המשחק שלנו, וגם האפקטים יכולים לקבל מיקום, פוזישן, נניח סתם דוגמה, 2.2. משנים לו את המיקום על ציר ה-X, Y ו-Z, ואתם רואים, המיקום זז. אם אני אעשה פה explosion במקום debris, יותר ברור. אז המיקום שינה מקום, האפקט שינה מקום. אוקיי? קחו לכם 2-3 דקות, תנסו להפעיל את האפקט של הפיצוץ, שימו אותו באיזשהו מיקום על המסך שאתם רוצים. אפשר גם לא לכתוב מיקום, ואז יהיה 0-0-0, שזה מרכז המסך. אוקיי? אז בואו תנסו רגע, ותכתבו לי שסיימתם לשים את האפקט של הפיצוץ, ונמשיך כבר בשיעור הבא. כן. תכתבו לי בצ'אט שסיימתם. בינתיים... סליחה רגע, אני מסתיר לכם רגע. רק רגע, שירה, כבר אני מצטרף אליי, לא תקשיבו. כבר, כבר, אוקיי? רגע, רגע, לא, אני באמצע שיעור. אני באמצע שיעור, גם. אוקיי, חבר'ה לך. אני כבר שם לכם בצ'אט, כרגיל, את הטופס משוב לשיעור הזה. מי שיש לו זמן, תמלאו אותו. ככה אנחנו מפיקים לקחים לשיעורים הבאים. אז אוקיי, אז יופי, אני רואה שחלקכם סיימתם עם האפקטים, ותראו, אני רוצה לסיים את השיעור, אבל אני מוכרח להראות לכם עוד דבר אחד קטן שהוא מאוד מאוד חשוב. ובזה אנחנו ממש מסיימים. תראו, יש פה בצד לחצן הכי תחתון בתפריט, עגול כזה עם שני עיגולים אדומים כאלה, אחד בתוך השני, זה בעצם לחצן שמאפשר לי להקליט, לבצע הקלטה. אני לוחץ על הלחצן הזה, כן? ועכשיו, מה שקורה, הסצנה שלי רצה, המשחק שלי רץ, ואני יכול להמתין קצת זמן, לראות את האנימציה, לראות את המוזיקה, ואז כשאני סוגר את זה, הוא אומר לי שההקלטה שלי הסתיימה, האם אני רוצה לפתוח את את המיקום של ההקלטה. אני אומר לו, כן. ומופיע לי פה קובץ שנקרא recording.mp4. זה בעצם קובץ של סרטון שהוקלט מהסצנה שעשיתי. לחיצה כפולה עליו, ואנחנו רואים את ההקלטה שעשינו. הסיבה שלא רואים את ההתחלה שלה, מפני שלוקח להקלטה קצת זמן להתחיל. קחו בחשבון שלוקח קצת זמן להתחיל. אבל זה בעצם סרטון שהקלטתי מהסצנה שעשיתי. תנסו בבית להקליט סרטונים כאלה, ואם יצא לכם סרטון יפה של אנימציה, תשלחו לי אותו גם כן לאימייל, שאני אוכל לראות מה אתם עושים בבית. אוקיי? אז חבר'ה, אנחנו בעצם סיימנו. אני מזכיר שההקלטה של השיעור תהיה זמינה עוד כמה שעות באתר, אתם תוכלו לראות אותה פה, בואו נראה רגע, באזור של הקייטנת קורונה, פה בלחצן הזה, רגע, שיעור מספר 3, יהיה פה לחצן שנקרא צפייה בהקלטה, תוכלו ללחוץ ולראות את זה ולנסות שוב ושוב ושוב בבית, ואם לא יעבוד לכם, פשוט ישלחו לי את התוכנית שלא עובדת לכם, או את השאלה, ואני אנסה לענות עליה. אוקיי? אז זה הכל להפעם. אני נשאר פה עוד 2 דקות לענות על שאלות בצ'אט, ואז אנחנו מסיימים. אז נתראות חבר'ה, נתראה בשיעור הבא. אני עדיין בצ'אט כמה דקות. אם למישהו יש איזו שאלה. כן, אביחי, בוא נראה. אני אדבר איתך תכף, אוקיי? אני סיימתי שיעור, אבל עוד דקה. כן, פיזיקה, שואל אהוביה.
אז פיזיקה זה, אנחנו נדבר על זה, בשיעורים, אחד השיעורים הבאים, איך מתעסקים עם פיזיקה בסצנות שלנו. רגע, משהו שנייה. כן, עוד שאלות. כן, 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 כן. אני עונה על שאלות עכשיו. עונה על שאלות. אוקיי. בסדר, חברים. אז זה הכל להפעם. נתראה בשיעור הבא. מה יש לנו שיעור הבא? בואו נראה רגע. כן, רקעים. השיעור הבא יוקדש לרקעים. כן. בסדר. נדבר על רקעים בשיעור הבא, אולי קצת על אפקטים. מתקרבים לאט לאט לנושאים יותר ויותר מתקדמים, שיאפשרו לנו ממש לתכנת משחקים. אז ביי חברים, להתראות בשיעור הבא, הקלטה תהיה בהמשך. ביי ביי.